שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין חטיף ממכר. המצרכים לבצק: 5 כוסות קמח מנופה, 6 כפות סוכר חום או לבן, 2 ביצים, 2 כפות שמרים, כפית מלח, 200 גרם חמאה מומסת ו2 כוסות חלב. המצרכים למילוי: שוקולד למריחה ו3 כפות אגוזים טחונים עם רבע כפית קינמון. מצרכים לסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט. לפיזור מעל אבקת סוכר. אופן ההכנה: אני שמה את הקמח בקערת המיקסר. מוסיפה את החמאה המומסת, את השמרים, את הסוכר, המלח ואת הביצים. ומתחילה לערבל במהירות איטית. אני מוסיפה כוס חלב וממשיכה לערבל. אני מגבירה את המהירות ומוסיפה את החלב בהדרגה ומערבלת עד שהבצק מתאחד. בסך הכל שמתי 1.5 כוס חלב. אני משמנת קערה. שימו לב איך הבצק רך וגמיש. אני שמה את הבצק בקערה, מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה וחצי. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק וחותכת את הבצק לשניים. אני מפזרת מעט קמח על הבצק ומרדדת לעלה בעובי 0.5 סנטימטר. אני מיישרת את הבצק מסביב. אני מורחת שוקולד למריחה שורה בקצה הבצק. מגלגלת מעט את קצה הבצק ומפזרת מעל את האגוזים הטחונים. אני מגלגלת את הבצק על המילוי
וחותכת את הבצק לכל האורך. ומגלגלת את הבצק לרולדה ארוכה. אני חותכת חתיכות בגודל התבנית. אני שמה בתבנית ומהדקת מעט פנימה. לא חשוב איזה צורה התבנית, ריבועים, מלבנים, עיגולים, אפשר בכל תבנית. את החלק השני של הבצק אני חותכת לריבועים, מורחת שוקולד ושמה במרכז אגוזים טחונים. אני לוקחת כל ריבוע מהקצוות ומגלגלת לכדור. שמה בתבנית ומהדקת מעט פנימה. וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבצק. מכניסה לתנור שחומה מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20-25 דקות עד לצבע זהוב יפה. הכנת הסירופ. אני שמה סיר קטן על הגז, על אש בינונית נמוכה. מוסיפה את המים, הסוכר והמיץ לימון. מערבבת מעט ומבשלת בערך כ10 דקות, עד שהסירופ נהיה סמיך. ומניחה בצד ל10 דקות. אני מוציאה את התבניות מהתנור ומורחת את הסירופ הקר. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.